כאן בתל עכו גם השנה ממשיכים בחפירות, והנה שוב יש משלחת בארצות הברית שמגיעה והפעם הרבה יותר גדולה, והם ממשיכים את החפירות בהתמדה כל שנה, כל קיץ, והמחנה הרבה יותר גדול, והחגיגה, הנה אפילו עושים חגיגת יום הולדת לאחד מהצוות, וכך בנוף הזה היפה, החדש, בו רואים את הגשר, בו רואים את פארק האתגרים, רואים ומחפשים את הישן, את הארכיאולוגיה, ואפילו יש אפילו ממצאים, והיום מצאו פסל עתיק מאוד מעניין. בוא תראו. שמצאנו היום. מה זה בדיוק? זה צלמית. כן. מחרס, מתקופה פניקית, בחפירות. רואים שזה אישה ערומה, אולי בהיריון, רואים את הבטן שמה. ורואים את הכתר, ורואים את השיער, אז יכול להיות שזה אפילו אלה, שמצאנו היום בחפירה. זה מאיזה תקופה? מתקופה פניקית, נגיד מהשישית שביעית לפני הספירה. ואיך השנה פה? יש לנו שנה מאוד מוצלחת, אנחנו פשוט ממשיכים לחפור את הסדנה של תעשיית הברזל, זה מהתקופה הפרסית, מהשישית חמישית לפני הספירה, ויש לנו מצאנו שביל ורחוב, אנחנו גם יורדים עד למאה השמינית תשיעית לפני הספירה, לתוך התקופה של התקופה הישראלית, אפילו שהעיר הזאת תמיד הייתה פניקית ולא ישראלית. אני רואה השנה משלחת יותר גדולה. כן, יש לנו עוד 20 אנשים השנה, שאנחנו מאוד שמחים בזה. בדיוק גמרנו איזו תוכנית מיוחדת עם הנוער של עכו, גם מהעיר העתיקה וגם מהעיר החדשה. הם גמרו ביום אתמול בעצם. היה לנו קורס שימור איתם וגם קורס עם חפירה. הם עבדו יחד איתנו כמעט שבועיים פה בתל. Justin's figurine. שלום, שמי איילת, אני מרשות העתיקות ויש פה את השותף שלי דיינה מארגון אמריקאי שר. אנחנו אחרי שבועיים אינטנסיביים מאוד של קבוצת נוער אשר חפרה יחד במשלחת אמריקאית בגבעת נפוליאון בתל עכו, ושבוע שימור, אנחנו אחרי טקס, חילקנו תעודות, וזאת בעצם השנה השנייה שלנו. השנה הראשונה היה הקיץ הקודם, הגענו עוד פעם לקיץ הזה. So, Dana, how do you think it was? I think things went better than expected. We thought in 2013 we had the best year possible. We did this last year. This year it was even better. We had a fantastic group of volunteers, a fantastic staff from all over the city, from the new city, from the old city. We had Christians, we had Muslims, we had Jews coming together and working to explore the history of Akko together as a group. It was a beautiful thing. We had wonderful partners like Ayelet and wonderful students like Fauzi, and we look forward to doing it again. So please join us next year at Tel Akko. It would be our pleasure to have you and to learn from you and to share with you. דנה בעצם אמר שהעונה של 2014 הייתה מוצלחת מעבר לכל הציפיות, ובעצם הוא מזמין עוד פעם, כמו שאני הזמנתי, את הנוער העכואי, רק עכואי, להצטרף בעצם לעונה הבאה. תודה רבה. תודה רבה.